רוצה לצאת ולא לזכור עכשיו. יושב לי בבח ומסרסר, שום דבר לא קורה בכלל. למה זה צריך להיות כזה קשה? פשוט רצה לצאת חמשושקוס סמק, באמת אני לא שומר יותר, נשבר לי מהקו הזה. בוקר למדס, קיבלנו שוקו בשקית מפלסטיק. לפני שעוד עשיתי מתיחות, המפקד נתן פספלית בעליות, השוקו שוב עלה לי לגרון. כי מסתבר שהוא פג תוקף, אז חדלתי את המדס ושלשלתי בתחתון. סתם, לא זה לא קרה, זה לא היה באמת מוקבה, בסך הכל הבטן גבה. אבל אמרתי נמשיך, זה לא נורא, כן. איי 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 איי, אז נכנסנו לכיתה, אבל בעצם חיפשתי רגע שבו אוכל להתאפס, אולי גם בלי להתאפס, לתת שינה טובה ורגועה, לרייר לי על הכונתה, להרים את הרגליים, לשים את הכובע ואת על העיניים. אבל כל זה לא קרה, השמה להעיר אותי וגידר לי את הצורה, במקום לשאול כמו מלך בכיתה, אני זוכר עכשיו כמו מניאק על כיפה. בסך הכל ביקשתי קצת מזגן וגם כיסא מפלסטיק. שאלתי את הממפה מה עם אלת, והוא אמר לי תתחדש על השבת. עכשיו אני סוגר שבת בבח עם דנה ופרמיד ביד, כל משכב עכשיו עם בחורה, אני הולך לקבוש עכשיו עמדה. סלט תיקח את זה אישית, הפסם הרי תמיד דופק לו, שצר שמונה יחפש אותי. אני כבר לא אהיה פה, אני אהיה בדרום אמריקה, עם ג'וינט אחד ביד ובירה בשנייה, במקום להסתפק ברגילה, אזרחות כבר לא תהיה מילה גסה, כן.